מה זה, זה לטלוויזיה? לא, זה בסדר. היי בנות, תודה שחזרתם לעוד סרטון. היי בנות, ברוכות הבאות. היי בנות, ברוכות הבאות. היי גרלס, וולקאם טו דה צ'אנל. היי בנות, ברוכות הבאות. היי גרלס, וולקאם טו דה צ'אנל. תנק יו. היי בנות, ברוכות הבאות. זה לטלוויזיה או משהו? היי בנות, ברוכים הבאים לערוץ. תודה שחזרתם לעוד סרטון שלי וברוכות הבאות לכל המצטרפות לערוץ. היום אני רוצה להראות לכם קישוט בג'ל, קישוט כל כך יפה, איזה כיף שלא נגמרים אצלנו הקישוטים. הנה אני הכנתי כמובן כמה כאלו, ממש פשוט וקל, אפשר לעשות אותו בכמה צורות גם כן. רציתי להגיד עוד משהו, תמיד זה קורה לי, אני באה להגיד לכם משהו ואני אומרת משהו ואני לא זוכרת מה רציתי להגיד. איזה מעצבן זה, אתם מכירות את זה? איזה קריז הזאת. זה מרוב שאת חופרת להם. אני לא חופרת, הן אומרות לי אגב שאני לא חופרת. והן כותבות לי גם, רחלי את לא חופרת, תמשיכי. אז תמי. כנראה את חופרת. רגע, את יכולה לתת לי להתרכז? אני רוצה להגיד עוד משהו, אני לא זוכרת. יו, איזה קריזה. מה רציתי להגיד? טוב, אם אני אזכר אני אחזור אליכם, ואם לא, אנחנו עוברות לסרטון. אז זה קישוט בעצם התבליט, שהכנתי פה כמה דוגמאות. אפשר לעשות אותו יותר על הגובה, ואפשר לעשות אותו גם שטוח. אפשר לעשות אותו בכל כך הרבה צורות ודרכים. אז אני אראה לכם איך אני עושה את זה. אני צובעת את הציפורן בצבע של לק ג'ל, ואחרי שאני מייבשת את זה במכונה ושמה טופ קוט על מנת לשמור על העבודה, אני שמה מעט בצד מהלק ג'ל ומתחילה ליצור לי את הצורות שאני רוצה. מה שיפה בזה שזה אותו צבע של לק, בדיוק באותו צבע אני משתמשת. עכשיו אני יכולה לעשות את זה שכבה ראשונה שהיא תהיה יותר שטוחה, שזה גם מאוד יפה ועדין, ואני יכולה לעשות את זה שכבה שנייה, זאת אומרת להכניס למכונה ושוב לעבור עם המכחול על הצורות שעשיתי, ואז הוא מקבל סוג של בליטה כמו פה ולא בצורה שטוחה. אז מה שאתן מעדיפות אפשר לעשות. אז אני אמשיך ככה את כל הציפורניים, את כל הציפורן. מרוב שאני רגילה לעשות על ידיים אז אני אומרת את כל הציפורניים. אני אמשיך באותה דרך, וזה צורה יותר עדינה. אפשר לעשות איזה צורות שאתן רוצות, אפשר לסדר את זה על הציפורן כמרובעים אחד אחרי השני, אפשר לעשות עיגולים, מאוד נחמד, מאוד יפה. עכשיו מה שחשוב באמת לשים לב שלא יהיה נזילה והם יתחברו לכם אחד עם השני. אז מה שאני עושה עכשיו, עשיתי ארבעה פה, אני אכניס את זה למכונה של ה-UV ואני אמשיך עם החלק התחתון של הציפורן. אני רק מאבה את זה טיפה ותסתכלו, אני גם לא עושה את זה עם ג'ל ציור שהוא טיפה יותר סמיך, אני עושה את זה עם לק ג'ל שהוא יותר דליל. אני אכניס את זה למכונת UV ואני חוזרת אליכם מיד. ואני ממשיכה. אני מתחילה לעבוד על הצד הזה. אני נצמדת. אגב, מה שעשיתי פה בציפורן על מנת לחסוך זמן בסרטון, מרחתי לק ג'ל ולאחר מכן שמתי טופ קוט לייבש אותו, ואז לקחתי ג'ל לציור שחור וציירתי את הצורה שאני רוצה, הכנסתי ל-UV ודף פויל מנומר שמתי עליו וטופ קוט לייבוש, וזהו. ואז אני יכולה לשבת ולעצב לי פה את שאר הקישוט לציפורן. אני לא שמה על זה טופקוט, על הקישוט הזה, אין צורך. מה שאני עושה, אני רק מנטרלת באלכוהול
את הדביקות של הלק ג'ל שאני כרגע מציירת איתו, וזה נשמר בדיוק כמו שעשיתי בדוגמאות האלו. נורא נורא כיף לשחק ולעשות באמת איזה דוגמה של הצורות. איזה כיף זה, איזה כיף, איזה תחושה כיפית זה לעבוד בצורה כזאת. כל כך הרבה דברים יש לנו בתחום, כל כך הרבה אומנות, אין איזה סוף, זה לא נגמר ושלא ייגמר אף פעם. עכשיו תסתכלו, זה הכל טיפה שטוח, מי שרוצה גם להגביה את זה פשוט מכניסה ל-UV ועוברת עליהם עוד פעם, ואז הן מקבלות כל הצורות שעשיתי, הן מקבלות את הגובה. אבל אני הפעם בוחרת לעשות את זה שטוח. עכשיו, בשביל לא לקחת סיכון לעבוד על הצד השני ומשהו פה אינזלי, אני מכניסה ל-UV וחוזרת בחזרה. הוצאתי מהמכונה ואני מתחילה את הצד השני. אני משתדלת לא להשאיר רווחים, אלא כמו שאתן רואות, להיצמד אחד לשני. בצורה כזאת, אפשר לעשות כל צבע שתרצו ותבחרו. זה כל כך יפה בכל הצבעים. פשוט לקחת את הלק ג'ל שמרחתם ולעשות איתו את כל הצורות האלו באותו צבע. ואני מזכירה לכם על הטופקוט, רק על הטופקוט. הרבה יותר נעים לעבוד שהמשטח למטה הוא חלק וגם לא הורס לכם את העבודה. המכחול הזה הוא מכחול מאוד דק, אז נורא נוח לי להתקרב, ממש קרוב, ולצייר את הצורות האלו. תראו, אתם נוראות, אני ממש מתקרבת צמוד, ואז זה מאוד מאוד נוח. רק לפני שאתן מכניסות את זה למכונה, תמיד תבדקו, תראו שהכל בסדר, כי אחרי זה זה מתייבש, אי אפשר לתקן, אי אפשר להשלים משהו, או לנקות אפילו, אם זה גלש לכם טיפה. אבל מכיוון שכל כך מעט יש חומר, אז אפשר לעשות את זה עם הלק ג'ל, ולא צריך לקחת ג'ל שהוא יותר סמיך, או ג'ל לציור. אפשר לעשות את זה בצבע של הלק ג'ל שעשיתן ללקוחה. זה יצא מה-UV, מה שאני עושה, לא מורחת טופקוט, פשוט מנטרלת את זה, את כל הדביקות של הלק ג'ל, אין צורך בטופקוט, וזה הכל. זהו, מאוד פשוט, מאוד קל, אפשר ליצור מלא דוגמאות יפות. אז זה, אני מקווה שנהנתם, ונתראה כמובן בסרטונים הבאים. שים כדי ליצור את הווילון. אז אני מתחילה מפה, ואני מתחילה בצורה כזאת. מהמשולש אני מושכת.